מערכת זוגית לא יכולה להצליח בלי שבן אדם פותר עם עצמו את הפצעים האלו. אנחנו רואים את זה שוב ושוב ושוב, גם זוגות צעירים. אז ככל שאנחנו מתחמקים מהצללים האלו, אנחנו לא מוכנים לחקור, כי יש לנו טלפון ויש פורנו ויש פתרונות קלים, יש סמים, יש טלוויזיה, יש הנאות, יש עבודה, בוא נעבוד הרבה. אגב, תסמונת של הרבה עבודה, מה שנקרא workaholicים, במיוחד גברים, זה תסמונת ריצוי כתוצאה מטראומת ילדות. זאת אומרת שהם פירשו איזושהי סיטואציה, לרוב זה סטרס של ההורים, הם הפכו להיות מרצים, והדרך לקבל את הפידבק הרגשי הזה, את הסיפוק, זה על ידי הרבה הרבה עבודה. ואם הם לא עובדים, הם מרגישים עבודים, הם מרגישים לא בסדר, שהם לא ראויים, עם ערך עצמי נמוך. בן אדם מונע בצורה כפייתית, אובססיבית עם הגוף שלו, לעשות דברים מסוימים, להתנהג בצורה מסוימת, בין אם זה ריצוי, בין אם זה עבודה מרובה, בין אם זה אובר סקס, זה לא משנה. זה משתקף לו בזוגיות, ואז הוא מנסה להאשים את הצד השני על זה שהם אשמים. אבל זה רק בסך הכל השתקפות שהוא מקבל בעצמו לגבי פצעים שהוא עדיין לא פתר, ובן אדם לא יכול להתקדם הלאה, אלא אם כן הוא עותר את הצללים האלו, את הפצעים האלו. אבל הדיסוננס הקשה זה כשאדם מכיר בכאב, ובזה שיש לו פצע הוא אומר, משהו אצלי לא בסדר. יש לך כאב, יש לך פצע, אתה מכיר בפצע. אתה אומר אני דפוק. כשאתה אומר אני דפוק לעצמך, אתה אומר משהו אצלי לא בסדר. עכשיו, אם אתה משדר מסר לעולם ואומר, לא, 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 זה לא בסדר, זה לא כמו שאני מתכוון שזה יהיה, זה אומר שאתה מתחמק. אתה מתחמק מהכאב, אתה לא מוכן להיות בו כי זה לא נעים, כי אתה לא בוטח שהכאב הזה, הטראומה והקושי, אמורים להביא אותך למקום יותר טוב, וכנראה שעכשיו אתה נמצא במקום המושלם והמדויק לך ביותר. זאת אומרת שאתה מפסיק להתנגד אם אתה אומר, גם אם אני לא מרגיש בכל שנייה, בכל שבריר שנייה בחיי גן עדן, עדיין אני יודע שהגיהנום או הגלימפסים של הגיהנום הם הדבר הכי מושלם בשבילי. שזה שלמות מאוד גדולה, זה להשלים עם חושך שאני לא יודעת עד כמה אנשים יכולים להשלים עם חושך, כי זה נוגד לכל התפיסה של הכרת הטוב ולהשיג את הטוב ואור ואהבה. זה להתנגד לאספקטים של חושך שאמורים לברוא אותך חזק יותר, משופר יותר, טוב יותר ומודע יותר.